בסדר, הנה, אבל ככה זה. אמרת לי כבר, ואני... אולי ננסה... לא, אתה תופס את זה, אבל זה לא הגיוני נראה. לא הגיוני, כאילו, אני מבין גם שזה הגיוני. מה לא ברור? מה, אתה לא הגיוני לך? אתה אומר ככה, אני אומר, זה כלום. אתה אומר כלום, כאילו בשבילי... שום כלום אפילו, זה פחות בכלום, זה שום כלום. אני אפילו לא מבין מה זה כלום. מה? כלום. כלום, זה נגמר, זהו, סגרנו. כלום. זהו, כלום הולכים הביתה, זהו. לא, אתה מצפה שזה עוד יהיה משהו, זאת אומרת, אבל הוא שיהיה עוד משהו שישאר. לא, אני לא מבין מה זה כלום. אז אתה לא מבין, זה לכן קוראים לזה כלום, כי אי אפשר להבין מה זה. אם אפשר להבין מה זה, זה לא כלום. אתה אמר, אתה קוראים לזה כלום. איך אתה רוצה שאני קורא לזה? אתם מבינים איזה משהו, יש איזה משהו שהוא כזה. כלום ביחס אליהם אנחנו קוראים לזה כלום. אתה לא יכול לחשוב עליו באופן ישיר, אתה יכול להגיד, לדמיין מה הוא לא. זהו. זה עדיין ככה יחסי כזה. תדמיין מקום, תדמיין זמן, תעלים את כל המקום, תעלים את כל הזמן, מה קיבלת? לא יודע, לא נתפס שום דבר, לא מה קיבלתי, שום דבר. שום דבר. אני לא מבין מה זה, אפילו שום דבר זה כבר דבר. לא, אתה מתחכם, אתה מתכוון לומר שגם כשהגדרנו אותו כשום דבר, עדיין הוא דבר. כן. אבל זה עניין אחד. אבל אנחנו מדברים בנושא אחר, מה זה שום דבר? משהו שהוא ללא מקום וללא זמן. מבחינתי אני לא יודע מה זה. אתה אומר, אתה מתכוון, אבל למה אנחנו אומרים שזה בלי מקום וזמן? אנחנו ביחס למקום והזמן, אז הנה יצרנו מקום וזמן, נכון? מה אמרת לגבי? אתה אומר, למה אנחנו מגדירים שזה בלי מקום וזמן? הרי ביחס למקום ולזמן, בעצם, כאילו אם אני אומר, זה נקרא מקום וזמן, יש. זה אין מקום וזמן, אין. עכשיו, אתה אומר, אני לא מבין את זה, כי אם זה ביחס לזה, אז יש את המקום והזמן שלהם? נכון. שזה יש פרק שמסביר שהנפרדות היא עד אינסוף. כי לא משנה מה תגדיר אותו כמהות, הוא תמיד מוגדר, אז הוא תמיד נפרדות. נכון, גם זה נכון. אבל זה לא המהות הזאת, אה? אני מדבר איתך על מה כתוב פה, פה מוסבר בפשיטות. מה שנמצא בתוך זמן המקום זה נקרא יש. אוקיי. מה שבפרק הזה, אין פירושו שהוא לא נמצא בשום מקום בשום זמן. קח את כל מרחב המקום, קח את כל מרחב הזמן, תמחק אותם, תמחק גם את מה שאמרתי עכשיו. אתה דבר על הפעל, שני הפכים בו זמנים. מה שאתה רוצה, איזה שני הפכים? שני הפכים בו זמנים. זה העין המוחלט. סבבה, לא אכפת לי מה, העיקר שהבנו שיש עין מוחלט. הבנו. הבנתי, בסדר, לא, כי העין זה נראה לי ביחס ליש. אבל הוא תמיד ביחס למשהו, אתה מבין שכל פעם שנגיד הוא ביחס למשהו? אני מבין, יש כבר עין, זה נו. יש לך בעיה עם זה? טוב מאוד. עכשיו, והנה, והנה, תקרא. והנה, הצורה ישנה, ומהותה איננה. הצורה ישנה. אז דם דבר על איננה. אתה מדבר על המהות המוחלטת? מה זה המוחלטת? אתה לא מבין שכל דבר שאני אסביר אותו תמיד לא היה מוחלט. עוד לא הבנו את זה. אני מדבר על המהות, שאני אומר המהות, פירושו כלום. לא החיבור של הכלום והזה. לא החיבור של היש והם. אני מדבר על האחדות השקרית. אוקיי. יש לנו את היש, נפרדות, יש לנו את האחדות, שבו זה כלום, אין. אין, נגמר, אין מקום בין הזמן. תמחק את כל המקום, תמחק את כל הזמן, כלום. זה נקרא אחדות, זה נקרא אחדות. זה לא אחדות שקרית. זה לא אחדות השקרית. זה האחדות השקרית. זאת האחדות השקרית. למה? כי רק אין. מה אתה? זאת האחדות השקרית, כי רק אין. האחדות האמיתית, או הנפרדות האמיתית, זה יש ואין כאחד. זה ה... אבל מה זה רק אין? אבל בעצם זה שיש אין הוא אין, יש ואין. מה? תקשיב. אני מסתובב אותי. תקשיב, יש כאלה שאומרים שהעולם הזה הוא חלום. אוקיי? אז מה המציאות האמיתית? אם זה חלום, אז מה המציאות האמיתית? תלך אחורה בשרשרת, לאיפה הגעת? כלום. אחד, כלום, בסדר? יפה. אבל זה נקרא אחדות שקרית, כי זה רק כלום. הם אומרים לך, מה שהיה לפני המפץ הגדול, זה המציאות האמיתית. אנחנו עכשיו בתוך חלום. אתה מבין? אבל זה נקרא אחדות שקרית. כן, זה לא מקיף את כל שתי המציאות. נכון, כי הם עושים הפרדה בין עכשיו ללפני. אבל גם יש הפרדה, כי זה המהות וזה הצורה, וגם אין הפרדה. אוקיי, צורה ישנה, תמשיך. ומהותה איננה. כן. כי הצורה היא הזמן והמקום, שהם צורות של העין. העין.
כי הצורה היא הזמן והמקום, שהן צורות שלהן, שהוא מהות המציאות, והוא איננו משום שהוא ללא צורת הזמן והמקום. אני לא מבין למה אתה אומר שזה מהות המציאות העין. מי אמר? אולי יש לו מהות המציאות. מי קרא שהעין הוא מהות המציאות? אני אסביר לך. לא, מי החליט? זה שאני עוד... אני אענה לך, אז אני אענה לך, אז לא הבנת. אז אני אסביר לך. אתה שואל, למה אנחנו אומרים... אתה שואל, למה אנחנו אומרים, יש לנו יש ואין? אתה אומר, למה החלטת שזה האין המהות של היש? אולי יש, אולי יש המהות שלהם? אני אסביר לך. כי היש, אני אומר יש, הכוונה כל מה שישנו. היש הוא ריבוי. והמהות זה אחד. אנחנו אומרים שהאין הוא המהות, כי האין הוא אחד. יש תמיד יש הופכי. כי לא, כי בתוך... ליש אתה יכול לחשוב על ההפך ממנו. אבל גם לאין אתה יש הופך ממנו. היש. תראי, היש... אין. כן, אבל ביש עצמו, יש, ואז אתה יכול, הוא חייב בגלל שיש לו הפך. מה, אין? לא, אתה יכול להשוות אותו למשהו. עוד פעם, אם היש היה דבר אחד, והאין היה דבר אחד, אז היית אומר, למה אתה אומר שזה מהות של זה, אולי זה מהות של זה? כשאנחנו רואים יש, הכוונה כל מה שישנו, יש, לא הכוונה, היש הוא הצורה, של האין. אתה אומר למה? אולי האין הוא הצורה של היש? אני אסביר לך. כשאני אומר היש, אני בעצם מתכוון לומר כל אין סוף המקום והזמן ומה שיש בהם, הם הצורה של הכלום. זה הכוונה. זה לא שזה דבר אחד, זה לא, שיש, זה לא שווה כוחות. זה לא שזה אחד וזה אחד, אני אומר לך הוא המהות שלו, הוא המהות שלו, אתה מבין? יש לנו אין סוף מקום וזמן, ולאין סוף, ואין סוף צורות ואין סוף פוטנציאל, ולכל זה קוראים יש. אבל זה הרבה דברים. זה הרבה מאוד דברים. אף אחד מהם לא יכול להיות המהות. אף אחד מהם לא יכול להיות המהות. למה? כי לא יכול להיות שהשולחן הזה מהווה את הכיסא הזה, כי הם לא... כי הם באותו רמה, כי הם באותו היררכיה נמצאים. זה יכול להיות קיים בלי זה, וזה יכול להיות קיים בלי זה. זה יכול להיות קיים בלי זה. זה יכול להיות קיים בלי זה. למרות שאני שומע את מה שאתה אומר, זה לא... כי זה כן יכול להיות. לא עושה. יכול להיות שולחן בלי כיסא. יכול להיות כיסא בלי שולחן? כן. יפה. זאת אומרת שהכיסא הוא לא המהות של השולחן. השולחן הוא לא המהות של הכיסא. עכשיו, אם מה לא יכול להיות, מה חייב להיות כדי שיהיה שולחן, מה חייב להיות כדי שיהיה כיסא, מקום וזמן, ומה חייב להיות כדי שיהיה מקום וזמן? כלום. כי יש לנו כלום, שממנו יש מקום וזמן, וממנו יש שולחן וכיסא. אבל המהות זה הראשון בשרשרת. לא ברור. למה לא בסוף? שהמהות היא? אני מסביר לך עוד פעם. המהות פירושו האחד. מה זה מהות? המהווה. ההוויה. השורש. השורש הוא אחד. ואחד פירושו כלום. כי אם יש לך כבר מקום וזמן, ואין סוף צורות ואין סוף זה, אז זה כבר ריבוי. אז זה לא מהות. אוקיי. הלאה. כי הצורה... אוקיי, ומהות המציאות? ומהות המציאות, שהיא המצוי האמיתי, המחויב, הראשון, היא ממלאת את כל הצורות כולן, ובלעדיה אין שום חיות ושום דבר בעולם, והצורה היא היש, והמהות היא האין. הבנו את זה, מה כתוב פה? שהמהות זה מה שחייב להיות קיים, וזה כלום, כלום חייב להיות קיים, הוא המהות של הכל. זה מה שכתוב. אוקיי. אני מקשה לי, מתחיל מה זה. בוא נסביר לך, מה אתה לא מבין? אבל אתה חייב לדייק מה אתה לא מבין. בוא נסביר לך, פעם אחת בוא נסביר לך מה זה כלום. מה זה כלום? מה זה כלום? מה זה לא? מה אנחנו יודעים על הכלום שהוא לא? כאילו, מה בטוח, אתה, מה אתה, השולחן הזה הוא כלום? מה זה עבורך כלום? שום דבר. אתה יודע מה זה כלום? משהו שאתה לא יכול להתייחס אליו. משהו שאין לך אופציה להתייחס אליו הוא כלום. כלום זה מבחינתי, אתה אומר כלום, מה כלום? זאת אומרת, גם כשאמרתי כלום, התייחסתי אליו. התייחסתי למה. אז זהו שאי אפשר להתייחס אליו. למה אי אפשר להתייחס? למה אי אפשר להתייחס? זה דבר שאי אפשר להגדיר אותו. אנחנו קוראים לו הדבר שאי אפשר להגדיר אותו. אבל אתה לא באמת יכול לחשוב על המקורי, כי את המקורי אי אפשר להגדיר אותו. אני לא מבין מה הולך פה. איך יש משהו בכלל? למה יש משהו?
למה שלא יהיה משהו? תכף בפסקה הבאה יהיה כתוב למה הגיוני שלא יהיה משהו. למה לא? מהכלום, נהיה משהו, למה לא? יש לנו כלום, ובאמת יש משהו, למה לא? אתה יכול להגיד שהמשהו היה את כל הזמן. אבל זה לא נכון, אתה לא מבין שאנחנו רואים משהו למה אנחנו מתכוונים. השולחן, שאנחנו רואים המשהו, הוא לא יכול להיות קיים כל הזמן. כי השולחן לא קיים כל הזמן. אני יכול עכשיו לשרוף אותו באש ולא יהיה שולחן. אתה רואה פה שולחן? יפה. אני יכול עכשיו לגרום לכך שלא יהיה פה שולחן? זה אומר שקיומו של השולחן פה הוא לא נצרי. הוא לא מחויב. אתה יכול לדמיין מקום? אתה יכול לדמיין זמן? כשאתה חושב על המקום, אתה חושב על הזמן? לא, כשאתה חושב על הזמן, אז אתה תגיד לי שכן, בסדר? כל דבר כשאתה חושב עליו, אתה חושב על כל הדברים. אבל בעיקרון, כשאתה חושב על המקום, אתה לא חושב על הזמן. אתה חושב על הזמן, אתה לא חושב על המקום. כשאתה חושב על אתמול, תקשיב, אתה יכול לחשוב על אתמול, אתה יכול לחשוב על מחר. תראה, אתה יכול לחשוב מה היה פה אתמול, ומה יהיה פה מחר, על אותו מקום. אתה יכול לחשוב עכשיו, פה ופה, באותו זמן. זאת אומרת שזה לא חייב להיות קיים, כי יש לו עוד משהו. כל דבר שאתה יכול לא לחשוב עליו, אז הוא לא חייב להיות קיים. גם כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו, הוא לא חייב להיות קיים. כי אם אתה יכול לחשוב עליו ולהגדיר אותו, אז יש לו הפך, אז הוא לא חייב להיות קיים. אבל יש תורה, מה זה חייב להיות קיים? מה זה קיים? מה זה קיים? חייב להיות קיים. זה אתה מגדיר אחרי שאתה נכנס לתוך העניינים ואתה אומר לא חייב להיות קיים. אבל מי אמר שהקיים? מה זה אומר הקיים הזה? כאילו, מה הקיים? מה קיים? אני אגיד לך מה זה קיים? מה קיים? בוא נקרא לזה את המשך הטקסט. יאללה. תקרא. ומי שהתבונן היטב יראה, שמבחינה הגיונית, מוכרח שאין שום צורה כלל. כי מאחר שאין שום דבר שיכול להיות קיים בלי רמותו, הרי שזה אומר שלא יכולה להיות שום צורה כלל, אלא רק מאוד בלבד. תסביר את זה. אוקיי. כי אם, תמשיך. כי אם כל הצורה כולה היא עשויה ממהותה, אז כיצד יש הפרדה בין הצורה לבין מהותה? ואם המהות היא מחויבת, אז אומר שמחויב גם שאין שום צורה כלל, כי על פי השכל אין שום אפשרות שמשהו יקיים בלי ההוויה שלו. וכיצד יש מציאות של צורה שהיא נפרדת מההוויה שלו? תקשיב, זה שיש מהות, אתה מבין שיש? אתה מבין בכלל איך הגענו למסקנה שיש מהות? מה זה מהות? אתה יודע מה זה מהות בכלל? אני מדבר, אני יכול להגיד מהות, מהות מודבר. אתה נגיד רואה שולחן, אתה אומר, מה זה שולחן? ריהוט, מה זה זה, זה, מה זה הרב? אוקיי, ומה הראשון? מה המהות של הדבר? מה זה באמת שולחן? לא יודע. יפה. מה זה באמת שולחן? לא יודע. זאת אומרת שהשולחן אמר עשוי מ... לא יודע. לא יודע. יפה. עכשיו, יכול להיות שיהיה משהו שהוא קיים בלי הלא יודע? שמשהו שהוא קיים. כן, זה שיש שולחן אנחנו רואים. רואים שיש שולחן, נכון? מבינים שיש שולחן. עכשיו, אנחנו מבינים שיש פה שולחן, הנה שולחן, הנה. חס אחת. מוחשי, הנה שולחן, הנה, קיים. אני קיים, זה השולחן, הנה קיים. סגור, אני קיים בטוח. עכשיו. מה קיים? מה זה קיים? מה קיים? אולי אני לא קיים. ישנו. לא, מה זה אולי אני לא קיים? אבל אם זה אני, אז זה כבר קיים. מה זה אולי אני לא קיים? אתה צריך להגיד, אולי אני לא קיים, כנראה שאתה כבר קיים, כי אם לא היית קיים, למה אתה צריך להגיד, אולי אתה לא קיים? אולי השולחן הזה לא קיים? אין דבר כזה, אולי הוא גם לא קיים. אני אצלך מה העניין, הקיים, כל דבר שאני אומר, אני רואה פתאום שהוא יחסי כלפי משהו. והתלות היא תלות הדדית של כל גורם, כל גורם, כל גורם, כל גורם. והדבר עצמו לבדו, הוא לא נמצא. הוא לא יודע מה הוא, לא יודע מה הוא, לא יודע. אפילו אני לא רוצה להגיד מה, כי אני לא יודע מה, כל מה שאני אגיד זה כאילו ביחס לזה. אז מה נקרא לו, לא יודע מה? נקרא לו, לא יודע. מה אכפת לך? תקשיב, אתה במצב הכי טוב, אוקיי? מבחינתך. מבחינתך המהות של כל הדברים, לא יודע מה היא. אי אפשר להגדיר אותה. בסדר? אתה אבל מבין שיש מהות. אתה מבין שזה עשוי מעץ? אתה מבין שזה עשוי מברזל? אתה מבין שהעץ עשוי משהו, שהברזל עשוי משהו, שבסוף עשוי מזמן למקום, שבסוף עשוי מ... לא יודע איך להסביר את זה? כן. יפה.
אז הבנו שיש מהות, שהמהות זה לא יודע להסביר את זה. אנחנו קוראים לזה כלום. מה שלא יודעים להסביר אותו קוראים לו כלום. לא קיים, איננו, לא יודעים להסביר אותו, לא מוגדר. אוקיי, עכשיו. זאת אומרת, אנחנו מבינים שיש פה פרדוקס. אנחנו מבינים שיש פה שולחן, כיסא. בן אדם מבין שהוא עצמו קיים. עכשיו, מבין גם כן שיש מהות שזה כלום. עד כאן מבין. אבל עכשיו יש פה שאלה רצינית. כי אני מבין שיש מהות, אבל אם אתה תנסה להבין מה זה מהות, אתה תבין, לא יכול להיות שיש פה שולחן. למה לא יכול להיות שיש פה שולחן? תראו, בשכל אנחנו מבינים שיש פה שולחן. מרגישים, הנה, נוגעים, יש, נוגע, נוגע, בסדר? אבל בשכל לא יכול להיות שיש פה שולחן. למה לא יכול להיות שיש? כי אם השולחן עשוי מכלום... איזה חשוב? כן, אבל יש פה שאלה יותר חזקה. כי מה זה מהות? דבר שלא יכול לא להיות קיים. שלא יכול לא להיות קיים. אז אם הוא תמיד קיים, אז איך פתאום נהיה גם שולחן? כי אם נהיה גם שולחן, זה כאילו פחות מהות. אבל לא יכול להיות פחות מהות, כי המהות תמיד קיימת. זאת אומרת, אם אני מבין, שזה עשוי מכלום, אז איך זה פה? עכשיו, מה זאת אומרת איך זה פה? מכלום, נהיה משהו. לא. אבל הכלום, שום דבר לא יכול להיות בלעדיו. אז אם שום דבר לא יכול להיות בלעדיו, אז לא יכול להיות שום דבר. חוץ ממנו. שום דבר לא קיים, מה זה מהות? החומר הראשון, המצוי הראשון. עכשיו, אז איך יכול להיות משהו חוץ מהמצוי הראשון? כאילו, אתה אומר, טוב, זה המצוי, פה נגמר המצוי הראשון, פה מתחיל המצוי השני. פה נגמר בדמיון, אפשר לדמיין, נגיד שזה כמו שכבות, נגיד שכבות. אתה אומר, עד מפה, עד לפה זה כלום, מפה הנה מקום, זמן. בתרשים זה עובד. כאילו, תקח את התרשים, דמיין, נגיד, פה זה כלום, פה זה מקום, זמן מסופי, פוטנציאל מסופי, בתוכו שולחן. בסדר? אבל זה בציור מבינים. אבל אתה אומר, מה זה מהות? מה ההגדרה של המהות? ההגדרה של המהות פירושו דבר שלא יכול שלא להיות קיים. דהיינו, הדבר שצריך להיות קיים תמיד. אז אם זה חייב להיות קיים, אז איך יש את זה? כאילו זה היה צריך לדרוס את זה. המחויב היה צריך למלא. המחויב צריך למלא את האפשרי. איך זה שיש סוף לאינסוף בעצם? נכון. איך זה שיש עולם? אנחנו בצד אחד מבינים בשכל שהמהות היא כלום. כאילו, תנסה, תגיד, מה זה שולחן? אני חייב להבין מה זה שולחן. חייב להבין מה זה קיר. חייב להבין מה זה אני. חייב להבין, הגעתי לכלום. עכשיו, רגע, אבל אם זה כלום, והכלום חייב להיות קיים, ושום דבר לא יכול להיות בלי, שהוא לא מכלום, אז איך יכול להיות עוד משהו? הרי הכלום, כל הרעיון הוא שהוא לא משתנה, שאין עוד מלבדו, כי אם יש עוד מלבדו, אז הוא כבר לא ממלא את הכל. אם הוא לא ממלא את הכל, אז הוא לא המחויב. זה לא שהמוסיקה... זה הופך אותו. כי אנחנו כאילו מנסים להגיד שהכלום... אתה מבין את העניין? אני מבין, אוקיי. נו, תקרא עוד. כי הצורה היא נפרדת מההוויה שלה. כי אם... הן לישות אחת, היו ישות אחת, אז הן, אז אין שום צורה כלל, כי יש רק הוויה. והצורה נפרדת מההוויה שלה. והשאלה היא, כיצד אפשר יהיה דבר? שיהיה דבר כלשהו שהוא נפרד עם מהותו. תראה, מה זה? הצורה נפרדת מההוויה שלה. אנחנו מבינים שיש פה שולחן. אנחנו מבינים שהשולחן הזה עושים בכלום. אתה יכול לסדר טיפה? תודה. אנחנו מבינים שיש פה שולחן. אנחנו מבינים ששולחן עשוי מכלום, אנחנו גם מבינים שזה לא כלום. נכון? עוד פעם, אנחנו מבינים שיש פה שולחן, אנחנו מבינים ששולחן עשוי מכלום, אנחנו מבינים שהשולחן הוא לא הכלום שממנו הוא עשוי. כי זה לא כלום. כאילו זה משהו שעשוי מכלום, וזה לא הכלום שממנו הוא עשוי. כאן הצורה היא נפרדת מהבריאה. למה? כי אם היו אחד, אז לא היה שום דבר. אז לא היה שום צורה, לא היה שולחן, היה רק הוויה. אבל יש פה שולחן. והצורה נפרדת מהווה. עכשיו, איך יכול להיות שיהיה דבר יותר מאשר המהות המקורית? כאילו, יש מקום בזמן שהוא פנוי, זה בעצם החלל הפנוי.
שהוא בלוי מהאחד. ואיך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? נכון. עכשיו, אבל תבין את הפרדוקס, כי אני מבין שיש אחד, ומבין שלא יכול... יש פה פרדוקס. אתה גם מבין שיש כלום, כאילו אם אתה חושב מה זה שולחן, אתה בסוף מגיע לכלום. אתה לא יכול לברוח מזה, אוקיי? ואם אתה חושב מה זה כלום, אתה מגיע למסקנה שאין שולחן. אבל הנה שולחן. אז איך זה? איך יכול להיות? רגע, אבל אני רוצה להבין את הפרדוקס, את הקושייה, את הקונפליקט. אם אתה לוקח משהו, אני מבין אותו עכשיו עד הסוף. לא יודע, משהו, מה אני רוצה? בוא ניקח דוגמה, מה אני רוצה? לא יודע, רצון לא מוגדר. רגע, אז אם הרצון הראשון שלי הוא לא מוגדר, איך אני רוצה רצון מוגדר? איך יכול להיות? אם הרצון שלי הוא לא מוגדר, אז איך לאיפה בא לי רצון מוגדר? רגע, אבל שאלה... נגיד כך רצון, לא, כי זה נכון על כל הדברים. נגיד תיקח רצון. רגע, אבל מה אני באמת רוצה? מה באמת זה חשוב? מה באמת משנה? שום דבר. אוקיי, אז הראשון זה שום דבר. אז איך מה אני לא רוצה שום דבר, נהיה אני רוצה משהו? איך יכול להיות? עכשיו, אתה אומר, אני יודע שאני רוצה את זה, כאילו, אתה מבין, אני רוצה לשבת פה, ולא רוצה לשבת שם. זה אני מבין. עכשיו, אני מבין שאני רוצה, למה אני רוצה לשבת פה? בלי, כאילו, בלי שום סיבה מוגדרת. כאילו, למה אני רוצה לשבת פה? אין לי רצון מוגדר. אז אם אני רצון מוגדר, למה אני רוצה לשבת פה ולא שם? זה אותו דבר. זה בעצם, אתה אומר, אם בתוך תוכי אני לא רוצה שום דבר, באופן מוגדר, אז איך זה שאני רוצה, אז איך זה שמתוך זה שאני לא רוצה שום דבר באופן מוגדר, אני פתאום רוצה משהו באופן מוגדר. כאילו, אתה מצליח לחוות שאתה רוצה משהו באופן מוגדר, אתה מצליח לחוות שזה נובע מרצון לא מוגדר, אתה לא מבין, אתה אומר, איך יכול... אני מבין שבתוך תוכי יש לי רצון לא מוגדר, אחדות. אני מבין שמתוך זה יש לי רצון מוגדר, נפרדות. רצונות מוגדרים, שונים. אבל איך יכול להיות שמרצון מוגדר נהיה רצון לא מוגדר? איך? אם מרצון לא מוגדר, נהיה רצון מוגדר, איך זה יכול להיות? זה בדיוק אותו שאלה. למה? זה לא בדיוק אותו שאלה, במילים אחרות. יש ואין. יש רצון, תלביש את המילה רצון. יש רצון, אין רצון, אותו דבר. איך מה לא מוגדר נהיה מוגדר? עכשיו, לכאורה יכולנו להגיד, לא, אבל אין הבדל. מה, אתה לא, אין הבדל. זה שאתה לא רוצה כלום, וזה שאתה רוצה לשבת פה, זה אותו דבר. זאת אומרת, אבל זה לא אותו דבר. מה, אני יודע מה זה לא רוצה כלום, ומה זה רוצה לשבת פה. אני חווה שזה רוצה לשבת פה, וזה לא אכפת לי איפה אני יושב. זה שני דברים שונים, זה לא אותו דבר. יכול להיות אבל שזה... בשורשם אולי אותו דבר, אבל עכשיו זה לא אותו דבר. נכון. מה זה בשורשם אותו דבר? השורש של אני רוצה לשבת פה, הוא לא משנה לי איפה אני יושב. לא, אני אומר, השורש של אני רוצה או אני לא רוצה, אותו שורש אני... סבבה. אז איך מאותו שורש צמחו שני דברים שונים? אה? יותר מזה, איך מהשורש צמח משהו שהוא לא השורש? זה מה שכתוב פה. פה לא כתוב איך מהשורש צמחו שני דברים שונים. איך מהשורש צמח משהו שהוא לא השורש? בוא תקרא את זה עד הסוף. וכיצד הצורה נפרדת ממהותה, דהיינו? דהיינו, מה מכריע את הנפרדות של הצורה? כי מצד אחד, המהות מהווה את הצורה. המהות מהווה את הצורה. אבל מה מהווה את החלק שנפרד מהוויה עצמה? וכיצד אפשרי הדבר שיהיה דבר שמהותו שונה מהמהות של המציאות? תקשיב, זה כמו נוסחה במתמטיקה, אתה לוקח משפט מתמטי, אתה כאילו גוזר ממנו שני דברים שסותרים אחד את השני. זה בעצם העניין. אנחנו לוקחים נוסחה, ומאותו נוסחה מוכחים שני דברים שלא יכולים להיות. אז איך יכול להיות? כאילו בטוח שזה נכון, ובטוח שזה נכון, ולא יכול להיות, ואם זה נכון, לא יכול להיות שזה נכון, ואם זה נכון, לא יכול להיות שזה נכון, אז זה יכול להיות. אני אראה, אם היה אפשר לצייר את זה, זה יותר ברור. מה מכשיל אותנו? רגע, בוא נסביר את זה, אם אפשר לצייר את זה, זה יותר ברור, בוא נסביר את זה. שום דבר לא יכול להיות קיים בלי מהותו. כאילו נגיד, לדוגמה, אתן לך דוגמה, בוא נסביר את זה לך.